אז אנחנו באיזשהו קורס, זה לא משנה איפה, לוחצים על Enroll for free, ממלאים את הפרטים שלנו. וזהו, אנחנו בפנים, שומר את הסיסמה, מתחילים את ה7 ימי ניסיון. מה שעכשיו קורה, הוא יבקש מכם כרטיס אשראי או פייפל, שאם לא תבטלו במהלך ה7 ימים את העסקה, הוא יחייב את זה אחרי 7 ימים. אם תבטלו את זה, אז הוא לא יחייב. זהו, אנחנו בתוך הקורס, יכולים להתחיל ללמוד.